מה צד השלילה שיש במסגרת, ואיך המסגרת אמורה לחבר אותנו לעולם הרוחני? כן, שאלה טובה מאוד. מה צד השלילה שבמסגרת? שהיא לא מייצגת את האדם שבנו. האדם שבנו צריך בחירה. כאשר יש דבר שאנחנו פועלים בכפייה, אז אנחנו חשים שזה משהו לא רוחני. כפייה זה נגד רוחניות. מצד שני, אין לנו ברירה. אז הצד השלילי שזה לא מבטא את האדם שבי. וכשאני רוצה לבטא את האדם שבי, אני רוצה להרגיש שאני בוחר. ואחד שאני לא בוחר, אז אני חש ממש נפשית שאני מכריח את עצמי, וזה לא האדם שבי, זה רק הבהמה שבי. אבל אני צריך להתעשת מזה ולומר שהאדם שבי חייב לפעול בתוך מסגרת, כי אני בתוך מסגרת הבריאה, ואני חייב להיות בתוך מסגרת. לכן אי אפשר בלי המסגרת. מסגרת נקראת יסות, והאבבים צריכים לפעול במסגרת היסות. לכן אי אפשר בלי מסגרת. אבל יש טעם גדול לומר שהמסגרת מצד עצמה כופה עלינו, ואני צריך לחפש את האדם שבי בתוך המסגרת. והמובן, זה מובן מאוד נפשית שהאדם לא רוצה את המסגרות האלה, אבל זה כמו שהוא רוצה תענוג שלא במסגרת האמת. הוא אומר, הרי באתי ליהנות בחיים, וזה יוצר לי סבל. זה שאני צריך להיות דתי זה יוצר לי סבל, זה שאני צריך לעשות לפי הכלל זה יוצר לי סבל. אני בא לי ללמוד מתי שאני רוצה, לא מתי שכולם לומדים. זה יותר נחשב לרוחני, כי אני לכאורה לא כפו אותי. אני רוצה לראות שהמשימה תהיה שאני אראה שהיא מקדמת אותי באופן אישי. או אני מתפלל לבד, אני מרגיש יותר כוונה מאשר אני מתפלל בציבור. אבל לאט לאט מי שעובד בלי מסגרות, הוא נופל גם ממה שהוא קבע לעצמו. ולכן צריך לעבוד בתוך מסגרת, כי אין ברירה. האם פעם לא יהיה מסגרת? כשנהיה בעולם הצילות, לא יהיה לכאורה מסגרת, אבל אפילו שם יש מסגרת. רק שם המסגרת היא מסגרת של אור, ולא של אור, אלא של אור. הרגע שנפלנו לעולם בריאה יצירה ועשייה, אחרי חטא אדם הראשון, אז המסגרת נהייתה של אור. אור רק כמשל שכופה את האדם למסגרת מסוימת מאוד. האור הוא יותר גמיש כי הוא רוחני, והמסגרת תהיה מסגרת רוחנית. לכן הכפייה לא תהיה בעשייה, אבל היא תהיה בכוונה תמיד.